שלום, הגענו ליד העיר טולצ'ה ברומניה, על גדות הדנובה. שכרנו בית במקום שלדעתי יש גן עדן, אז הוא פה. תסתכלו, זה השטח שאנחנו נמצאים בו, על גדות הדנובה. נראה לי שמרים פה התחבאה כשהיא השגיחה על משה שבתיבה, ולדעתי משה בתיבה היה כנראה על הדנובה. תסתכלו. זה החצר על גדת הדנובה. הנה הדנובה מעבר. אני רוצה להכניס אתכם פנימה עם בעלי, החתיך והעייף. טולצ'סה, לא דולצ'סה, טולצ'סה. תסתכלו את הבית שאנחנו ישנים בו, תסתכלו. הנה בלה. בלה! בואי. בואי. הנה בלוצה. כניסה לבית. יש לנו שולחנות במרפסת. תסתכלו. נכנסים הביתה. הנה הדנובה מעבר לשיחים שלנו. וכניסה פנימה. לא תאמינו. נכנסתי. משמאלי מטבח. כפרי אפור מעץ. תסתכלו את המגעץ של פעם. קוקוריצה. תסתכלו. הכל כפרי כזה. דלת הכניסה. שולחן קטן לארוחה. תסתכלו את השטיח על הקיר. לאווירה. והסלון. הסלון. מפה עולים לחדרי השינה, פסנתר, ספרייה, בית. ותסתכלו, שירותי כניסה, אני פותחת דלת. שירותי הכניסה. זה קומת הקרקע של הדירה, ועולים למעלה במדרגות. ימינה, חדר גדול, מכונת תפירה זינגר. תסתכלו. הדנובה. ספה שנפתחת. תסתכלו. המרפסת שלנו. הנה גילוש. מתפעלת כמובן מהנוף. נצא מהחדר לחדר שינה השני, הקטן יותר. תראו איזה יופי, המרפסת. נפתח את הדלת. תראו את השירותים והמקלחת. הכל ביתי. תסתכלו. תראו איך נראה. נראית האמבטיה. פה
המקלחון. אני מקווה שאהבתם, כי אני עדיין קולטת ומתפעלת ונפעמת. ביי ביי.